סוגי לקוחות שבאים לחנויות גיימינג. ילדי הפוקימון. אח שלי, אני מחפש משחקים של פוקימון, אני רוצה את הפוקימון מאסטר. איזה פוקימונים יש לך פה? יש לנו את סקארלט, יש לנו את ויולט, יש לנו ניקח את את הכל. פיקצ'ו. אין שום בעיה, נביא לך את הכל, אבל איזה פוקימון אתה הכי אוהב? את זה. אלה שלא יודעים איזה קונסולה יש לילד שלהם בבית. שלום. שלום. אני רוצה לבן שלי משחק כדורגל. אוקיי, איזה משחק? כדורגל. פיפא. הכי חדש. לסוני, לאקסבוקס, לסוויץ'. למכשיר שמתחבר לטלוויזיה. איזה מכשיר יש לכם? רק טלוויזיה. טוב. שלום, כמה עולה Call of Duty? 299. זהו, כזה זול? בוא'נה, אצל כל החנויות פה מסביב זה כזה יקר, 320, 350, אצלכם 299? 299. למה? מה, זה מזויף? לא, מקורי של לחלוטין. שנה שעברה? לא. איזה קטע. צריכים לשמור על המחיר הטוב ביותר. טוב, תודה. רגע, אתה לא רוצה? אני אבוא אחר כך. אלה שבאים כדי לשאול על תאריך השקה של משחק. תגיד, אח שלי, מתי יוצא GTA 6? ב-2025. נתראה 2025. ביי אח שלי. ביי. אלה שבאים רק בשביל משחק אחד. אח שלי, אני משחק מלא משחקים בסוני. מה אתה משחק? פיפא. מה אתה מחפש? פיפא. איזה פיפא? 24. פיפא 25. הפליליים. ברוך השם. אח שלי יקר, תגיד את GTA? כן, יש לנו GTA. תביא כפרה. כמה עולה? 129. עזוב, 100 שקל. 100 שקל, אין לי פה לא כסף. יכול 100 שקל. אין לי 100 שקל, קח, עזוב אח שלי, 100 שקל. 100 שקל, יאללה, תבורך.